כלים נוספים לעיבוד תמונה. לפנינו תמונה שנמצאת בפוטופילטר, ומצד ימין של התוכנה אנחנו רואים כאן כלים נוספים לעיבוד. הכלי הראשון הוא כלי החץ, והכלי הזה מאפשר לנו לבחור קטע מסוים של התמונה. לדוגמה, אם אנחנו רוצים לבחור את האגם, אנחנו בוחרים אליפסה, מציירים את האליפסה סביב האגם, ועל ידי כך בחרנו את האגם. אנחנו יכולים את האגם הזה להעתיק אותו, או לצבוע אותו גם בצבע אחר. לדוגמה, אם נבחר צבע ירוק, שיש לנו אותו כאן, ונעשה לו אוקיי, וניקח את הדלי, הדלי יוכל למלא את האגם בצבע ירוק. אם לא מילא אותו בפעם הראשונה, אנחנו יכולים להמשיך למלא אותו בפעם השנייה עד שהאגם כולו מלא. כלי נוסף, פיפטה. בפיפטה אנחנו יכולים לבחור בדיוק את הצבע שאנחנו רוצים כדי לצבוע. לדוגמה, אם אנחנו רוצים עכשיו צבע חום מסוים, אנחנו בוחרים כאן, מיד הצבעים פה משתנים, אנחנו מקבלים את הצבע שרצינו. לדוגמה, אם נרצה עכשיו לצבוע את האגם בצבע חום, אנחנו יכולים ללכת לדלי ולצבוע כאן את האגם בצבע חום. ואכן הוא נצבע. כלי נוסף הוא כלי הבחירה שנקרא מקטע הקסם. לצורך העניין הזה אני אמחק את הצבעים של האגם, אני אחזור חזרה לתוכנה, לצבע המקורי. אז לדוגמה, אני רוצה לבחור רק את החלק הכחול של האגם ולא את החלק הירוק. לצורך כך אני לוקחת את מקל הקסם, ובמקל הקסם אני לוחצת היכן שנמצא החלק הכחול. והרי הוא בחר לי רק את החלק הכחול, כיוון שהוא בוחר רק את אותם פיקסלים שהם בעלי אותו צבע. אם אני רוצה את החלק הזה לצבוע בצבע אחר, לדוגמה בצבע יותר ירקרק, אני יכולה עכשיו לקחת את הדלי ולצבוע כאן. למלא, ואז יש לי את האגם בצבע יותר ירקרק. כלי נוסף הוא כלי חותמת הגומי. חותמת הגומי, היתרון שלה שהיא יכולה לקחת בדיוק את אותו קטע ולצייר אותו במקום אחר. למשל, אני רוצה חותמת הגומי, ואני רוצה שחותמת הגומי תצייר לי את ההר היפה הזה עם הירוק גם בצד הזה. שהצבע הירוק של הצמחייה יהיה גם על ההר מצד זה. לצורך העניין בחרתי את מטה הגומי, את חותם הגומי. אני לוחצת על מקש קונטרול ועל הירוק או אותו מקום שאני רוצה להעתיק אותו, ועוברת למקום השני, משחררת את מקש קונטרול, עוברת למקום השני, ומציירת בדיוק את אותו מקום שאני רוצה שיהיה כאן. ואז אני מקבלת את ההר הירוק גם כאן. והיה ויצאתי מהתחום, אני שוב לוחצת על קונטרול, ואת אותו מקום אני מציירת כאן. כלי נוסף חשוב הוא כלי של האצבע שנקרא Smudge Tool. הכלי הזה יש לו אפשרות קצת לתקן ולמרוח מקומות שלא לגמרי מסוימים. לדוגמה, אם אני רוצה אני לוחצת עליו, ואם אני רוצה שהירוק הזה קצת יותר ישתלב בכחול, אז לחצתי עליו ואני מורחת את הירוק לכיוון הכחול, ועל ידי כך אני קצת מייפה או עושה שילוב יותר פחות חד בין הירוק ובין הכחול. הכלי השני הוא כלי הבלר, שהוא עושה הפוך. אם יש לי איזשהו משהו לא כל כך חד, יותר אמורפי, אני לוחצת עליו ומחזירה את המקום למצב הקודם. אני עושה את זה יותר חד, את המעברים בין הצבעים או בין החלקים.